שלום משפחת הרסוב, מה שלומכם? זאת אני, מורן, a.k.a. גל גדות הרסוב, מביאה לכם מדריך לתחפושת הכי מקורי שתוכלו לראות השנה. כן, וונדר וומן גל גדות זאת התחפושת הכי פופולרית השנה שתוכלו לראות אותה בכל מקום שתלכו אליו, בפורים, בכל הדלוידה, בכל הרחוב. אני הולכת להראות לכם איך לעשות את התחפושת של גל גדות לוחמת הצדק, ואני אראה לכם מה קורה כשלוחמת הצדק הגדולה ביקום מצטרפת לרשעים, עוברת סוג של כישוף והופכת להיות אחת מהווילנס, אחת מהבד גייז, אבל עדיין סקסית להחריד. אז אם אתם רוצים לדעת איך לעשות את וונדר וומן גון בד, אתם לא רוצים לפספס. קודם כל אני מתחילה בלפסל לה את הפנים. הפנים של וונדר וומן מאוד מפוסלות, חזקות, כמו הלוחמת החזקה והאדירה שהיא. אז אני מתחילה בעצם קצת בהערות והצללות כמובן. להערות השתמשתי בקונסילר דאבל וויר של אסטי לאודר, ולהצללות אני משתמשת בקונטור סטיק של סמשבוקס, שתראו איזה קטן הוא נהיה מרוב שאני משתמשת בו. איך מסתדרים עם כל כך הרבה שיער, אלוהים, בנות השיער הארוך שם בבית? מה אתן עושות? מה קצת המשולשי? עם המברשת הקטנטנה הזאת מנוק ביוטי, מחדדת את הפנים. אני הולכת לעשות בלנדינג להצללות. עם ברונזר של בובי בראון בגוון מידיום, אני הולכת לחמם עוד קצת את הפנים ולחזק עוד טיפה את ההצללות שלי. קצת מעל האפיים, יורדת עם זה גם לכיוון הצוואר. אם אתן צריכות אז גם כמובן במחשוף, כדי שזה יהיה אחיד. בסומק אני משתמשת בקורדה רוזה של סיגמה. עם ספוגית אני טיפה מטשטשת ומאחדת את הכל. את הסומק עם ההערה, עם ההצללה. בשלב הבא אני עוברת לעיניים, העיניים קלאסיות, לא יותר מדי מורכב. את אותו ברונזר שהשתמשתי, אני מניחה גם בשקע של האף. מה זה כל השערות הסוררות האלה? ומפלטת Shape Matters של סמשבוקס אני הולכת לערבב שני גוונים של חום כהה ולהניח בעצם של האף סלש הגבה, ממש מתחת לגבה. לעשות ככה define טוב לעיניים, טשטשת עם מברשת טשטוש. לוקחת צללית זהובה, כזאת שהיא ממש true gold, כמו golden rule מהפלטה הזו של זואיבה, אבל כל צללית זהב תעבוד, ומניחה על האף. זה בעצם יתאים לנו לזהב שבתחפושת, שבלוק שלה. Who run the world, girls? Who run the world, girls? טשטשת את כל העסק, לוקחת עוד טיפה מהברונזר שלי וחוזרת על השקע. לוקחת מהשילוב של הצלליות החומות הכהות ומניחה גם מתחת לאף התחתון בשליש החיצוני של העין. ועולה מעל זה עם הברונזר. רק בשליש החיצוני. עם אייליינר 2 של איל מקיאז' אני הולכת להגדיר את האפיים. בעצם לסרטט אייליינר. לא עבה מדי. ומדביקה ריסים של ארדל. אני אניח אותם עם הפינצטה האדירה הזאת של קרן הרן, שמיועדת להנחת ריסים. תראו את הצ'ליקלה כזה. אני מתחילה להיראות כמוה. אני מודה לאמא שלי שהביאני עד הלום. בכל מקרה, בזמן שאני ממתינה שהדבק יתייבש לי פה על הריסים, אני הולכת לסרטט לי גבות עם הקיט החמוד הזה של אסנס שעלה לי רק 10 שקלים. אני הולכת לבחור במיס דרמה, כי כזאת היא וונדר וומן מלאה בדרמה. עכשיו, זה פעם ראשונה שאני מסרטטת עם זה גבות. בואו נחזיק אצבעות שזה יעבוד לי. קבלו בשבלונות. זה לא רע הדבר הזה. נוסיף עוד טאץ' של מסקרה על הגבות של אנקום, שזה רק כמו שיער אמיתי ולא כמו גבות דבוקות. לא רעות השבלונות האלה, לא רעות. הכי גבות דרמה גל גדות, ואני עוברת למסקרה. מסקרה איי אימפקט החדשה של קליניק. כן, חדשה, לא זו הוותיקה. מנקה את השפתיים מהמייקאפ, עיפרון שפתיים של פלורמר. לגל יש מין שפתיים בגוון פיץ', גוף, זה מה שאני הולכת לעשות, למרות שהייתי מתה לשים אדום, אבל זה לא ככה בוונדר וומן הגרסה החדשה, זה לא ככה בסרט. עיפרון שפתיים של פלורמר, גוון 11. ואני מחדדת את קשת הקופידון. שפתון של גל היה במין גוון גוף פיצ'י כזה בסרטון. בסרטון, רגע לדבר במושגים של סרטונים. אני ממני. ומעל אני עולה עם שפתון לחוטי של לוריאל, Infallible Sexy Balm בגוון 103.
מוכנה. וונדר וומן או לא וונדר וומן, גל גדות או לא גל גדות, בדרך אל האוסקר. ועכשיו אני אראה לכם איך בעזרת כמה אביזרים וכמה שינויים קלים באיפור אתם יכולות להפוך לוונדר וומן של הרעים. גון בד, וונדר וומן סקסית אבל רעה. הוונדר וומן הכי מקורית שאתם יכולים להיות בפורים הקרוב. קודם כל, עדשות אדומות. העדשות האדומות המהממות והסופר איכותיות האלו שלי הם מפריק שואו בדיזינגוף סנטר. משם אני לוקחת את כל העדשות המופרעות שלי. משם גם לקחתי את העדשות הכחולות ללוק איפור שצילמתי לכם שנה שעברה של אלזה שקפאה. אם לא ראיתם, אני אשים לכם פה כרטיסייה למעלה. עוד רעיון אדיר, מקורי ומהמם לתחפושת. החלפתי לפאה אדומה, צבתי פה אקססורי רע, כפפות שחורות, עוד מעט תראו את כל הלוק. קודם כל, מוחקת את השפתון הרומנטי הזה, לוקחת את הברונזר שלי ואפילו מחדדת עוד יותר את ההצללות ומגזימה אותן עוד יותר. אני לא מגזימה אותן יותר מדי, כי אני עדיין רוצה לראות יפה וסקסית, ולא בא לי סתם לראות רעה ומכוערת. This will do. והשלב הבא הוא ספתון. אני הולכת לשלב ספתון שחור עם אדום, בשביל לקבל לוק בוער. אני הולכת להניח את הספתון השחור על כל השפתיים, זה The Bronx של עופרה. ספתון מת שחור מעולה. ובמרכז השפה אני הולכת לשים את גילטי של איל מקיאז'. כבר אני נראית רעה. אני הכי נראית רעה. ומוכן.